היי, טוב שחזרתם. עד עכשיו דיברנו על ביטוי לוגי פשוט. זאת אומרת ביטוי שהכיל אופרטור אחד בלבד, כמו הביטוי x גדול מ-5. כעת נראה איך העניינים מסתבכים טיפה. ככה שהביטוי הלוגי שלנו יהיה מורכב מכמה ביטויים לוגיים פשוטים, שמקושרים ביניהם באמצעות אופרטורים לוגיים מורכבים. חישבו על הטענה הבאה. אני חייל וגם אני מגולח. מה דעתכם? זה אמת או שקר? כמובן שהטענה הזאת היא שקר. אבל תאמרו ובצדק שאני באמת חייל. אז למה זה לא חצי חצי? בענף המתמטי שנקרא לוגיקה, אין דבר כזה חצי אמת וחצי שקר. זה שחור או לבן. או שהכל אמת, או שהכל שקר. הטענה שאמרתי על עצמי היא ביטוי לוגי מורכב. למה מורכב? כי הטענה מורכבת משתי טענות פשוטות יותר, שביניהן יש קשר לוגי. מכיוון שאני מגולח זה שקר, ובין הטענות הפשוטות יש אופרטור וגם, אז כל הביטוי המורכב הוא שקר. הקפקק הבא יגדיר זאת במדויק. ביטוי לוגי מורכב הוא ביטוי שמורכב מביטויים לוגיים פשוטים, המחוברים על ידי אופרטורים לוגיים מורכבים. טוב, אז מה זה אופרטור לוגי מורכב? זהו אופרטור שמחבר בדרך כלל שני ביטויים לוגיים ויוצר ביניהם קשר לוגי. יש 3 סוגים של אופרטורים לוגיים מורכבים. אופרטור וגם, באנגלית and, אופרטור או, באנגלית or, ואופרטור לא, באנגלית not. האופרטורים וגם ואו הם בינאריים, זאת אומרת שהם פועלים על שני ביטויים לוגיים. לעומת זאת, האופרטור לא הוא אונרי. ניחשתם נכון, הוא פועל על ביטוי לוגי יחיד. בואו נרחיב את הדיבור על כל אחד מהאופרטורים הלוגיים המורכבים. האופרטור הלוגי המורכב וגם מסומן על ידי 2 אמפרסנדים. זה הסימן שמופיע על המקש של המספר 7. וגם מציין קשר לוגי בין שני ביטויים לוגיים ויוצר ביטוי לוגי מורכב שערכו אמת רק כאשר ערכו של כל אחד מהביטויים הלוגיים הוא אמת. ניקח טענה לדוגמה. אני לובש מדים וגם אני תלמיד תיכון. במקרה שלי החלק הראשון נכון, אבל השני לא נכון. לכן הטענה כולה לא נכונה. שקר. בשביל להבין את העניין טיפה יותר טוב, בואו נסתכל על המעגל החשמלי הזה, שכולל סוללה, נורה ושני מפסקים שמחוברים בזה אחר זה. המטרה שלכם היא להדליק את הנורה. איך תעשו את זה? תיזהרו רק לא להתחשמל. ברור שתצטרכו לסגור גם את מפסק א' וגם את מפסק ב', ורק אז הנורה תדלק. אם שני המפסקים נשארים פתוחים, או אפילו רק אחד מהם יישאר פתוח, אין מצב שהנורה תדלק, כי לא יגיע אליה זרם חשמלי. בציור הזה, כל מפסק מייצג ביטוי לוגי פשוט. העובדה שהמפסקים מונחים בטור מציינת שיש כאן אופרטור וגם, ומצב הנורה מייצג את הערך של הביטוי הלוגי המורכב. זאת אומרת, נורה דלוקה תייצג אמת, ונורה כבויה תייצג שקר. את 4 המצבים שדיברנו עליהם ניתן לארגן בטבלה מיוחדת שנקראת טבלת אמת. טבלת אמת. טבלה מכילה את כל המקרים האפשריים ותוצאותיהם עבור ביטוי לוגי מסוים. בואו נסתכל על טבלת האמת של אופרטור וגם. במקרה הראשון, כאשר A הוא false ו-B הוא false, הערך של A וגם B הוא שקר. במקרה השני, כאשר A הוא false ו-B הוא אמת, A וגם B נותן לנו עדיין false. במקרה השלישי, כשמחליפים ביניהם, זאת אומרת, כש-A הוא אמת ו-B הוא שקר, A וגם B עדיין יביא לנו שקר. רק במקרה הרביעי האחרון, כאשר A הוא אמת ו-B הוא אמת, A וגם B ייתן לנו אמת, והנורה תדלק. בואו נחזור לנתח את הטענה שהצגתי קודם. הביטוי הלוגי המורכב, אני לובש מדים וגם אני תלמיד תיכון, ערכו הוא אמת רק בתנאי שהערך של כל אחת מהטענות בו הוא אמת. במקרה שלי, אני באמת לובש מדים, אבל אני כבר לא תלמיד תיכון. לכן, ערכו של הביטוי הזה הוא שקר. אז הבנו את הלוגיקה של וגם, נעבור עכשיו ללוגיקה של או. האופרטור הלוגי המורכב, או, מסומן על ידי 2 קווים אנכיים. קו אנכי נמצא ליד מקש האנטר. או מציין קשר לוגי בין 2 ביטויים לוגיים, ויוצר ביטוי לוגי שערכו אמת, רק כאשר לפחות ערכו של אחד מהביטויים הלוגיים
הוא אמת. משפט לדוגמה, אני לובש מדים, או אני תלמיד. התוצאה היא אמת, כי אחד מהביטויים הלוגיים ערכו אמת. בואו נחזור למעגל החשמלי שלנו. שימו לב שהפעם הוא בנוי טיפה אחרת. שני המפסקים לא מחוברים בטור, אלא במקביל. זאת אומרת, האחד מול השני. וכרגיל, עליכם להדליק את הנורה. אז איך עושים את זה? ממש משחק ילדים. נסגור את אחד המפסקים, ויהי אור. גם אם נסגור את שני המפסקים, ידלק האור, כמו שאתם רואים. בואו נסתכל על טבלת האמת של אופרטור O. במקרה הראשון, כאשר שני הביטויים הם false, התוצאה של ביטוי ה-O תהיה false. בכל אחד מהמקרים האחרים, מספיק לי שאחד מהביטויים הוא true, והתוצאה של הביטוי המורכב A או B ייתן לנו true. שימו לב להבדל הסמנטי במשמעות של המילה או בתחום הלוגיקה לבין השימוש היומיומי שלה. נניח שהלכתם למסעדה ובסוף הארוחה המלצר שואל אתכם, קפה או תה? אתם מזמינים רק את אחד המשקאות, לא את שניהם. במשפט קפה או תה, ה-O הזה נקרא קסור, קיצור של exclusive or, זאת אומרת או מוציא, שזו בחירה של אפשרות אחת מתוך השתיים. לעומת זאת, האופרטור הלוגי O בתכנות שלמדנו בשיעור הזה, מאפשר מצב שבו שתי הטענות נכונות. הוא מכונה inclusive or, ובעברית או כולל. בואו ניקח את הדוגמה, אני חייל או אני תלמיד. מספיק שאחד הביטויים הפשוטים הוא אמת, בשביל שכל הביטוי המורכב יהיה אמת. במקרה שלי, אני אכן חייל, ולא אכפת לי בכלל שאני לא תלמיד. מתקיימת הדרישה שלפחות אחת מהטענות נכונה, ולכן כל הביטוי הוא אמת. זהו חבר'ה, סיימנו עם הלוגיקה שלו, בואו נתקדם. ואחרון חביב שנדבר עליו, הוא האופרטור לא. האופרטור הלוגי המורכב לא, מסומן על ידי סימן קריאה. משפט לדוגמה, אני לא תלמיד. בתכנות נעביר את הלא לתחילת המשפט, ואז נגיד את זה ככה, לא, אני תלמיד. בשונה מהאופרטורים וגם ואו, שהם אופרטורים בינאריים, הפועלים על שני אופרנדים, לא הוא אופרטור אונרי, כלומר, פועל על אופרנד אחד ויחיד. לא מציין שלילה של ביטוי לוגי, ויוצר ביטוי לוגי מורכב שערכו אמת, אם ערכו של הביטוי הלוגי הוא שקר. בואו נראה טבלת אמת של האופרטור לא, שתסביר לנו את הכל. במקרה הראשון, כאשר הערך של A הוא false, הערך של לא A, מן הסתם, הוא true. במקרה השני, זה המקרה ההפוך. כאשר A הוא true, הערך של לא A יהיה false. בואו ננתח את המשפט שאמרתי קודם, שהוא לא, אני תלמיד. ערכו הלוגי של הביטוי הפנימי, אני תלמיד, הוא שקר במקרה שלי. ואז נקבל לא שקר. מה זה אומר לא שקר? זה אמת. אז ערכו הלוגי של כל הביטוי הוא אמת. בואו ניקח עוד טענה שיש בה שלילה. לדוגמה, מדינת ישראל לא הוקמה בשנת 1948. אז כרגיל, הלא קופץ אחורה לתחילת המשפט, והביטוי הלוגי שמתקבל הוא לא, מדינת ישראל הוקמה בשנת 1948. הביטוי הפנימי הוא אמת, והלא הופך אותו לשקר. לכן כל הטענה היא שקר. ונסיים בכמה תרגילים. מה הערך הלוגי של כל אחד מהביטויים הלוגיים הבאים? 1 קטן מ-6 וגם 7 גדול מ-5. אז 1 קטן מ-6 זה אמת. 7 גדול מ-5 זה אמת. אמת וגם אמת, נקבל אמת. שימו לב שבתור סטנדרט אנחנו עוטפים בסוגריים עגולים כל ביטוי לוגי פנימי, ואת הביטוי כולו נעטוף גם כן בסוגריים עגולים. נעבור לתרגיל הבא. נתחיל בצד שמאל של הביטוי. נסתכל על הסוגריים. 3 פחות 1 שווה ל-2. זאת אומרת, 2 שווה ל-2, כן. לא נשכח את סימן הקריאה, ולכן לא אמת, נקבל שקר. אז בצד שמאל יש לנו false. נסתכל על אגף ימין. 4 קטן שווה ל-8 חלקי 2, כן, כי 4 קטן שווה ל-4. אז בצד שמאל יש לנו false, ובצד ימין יש לנו אמת, true. false או true, נקבל true. תוצאת כל הביטוי הזה הוא אמת, true. שימו לב שבמקום הביטוי השמאלי, יכלנו פשוט לרשום 3 פחות 1 שונה מ-2, במקום לעשות סימן קריאה, ואז את השווה בתוך הסוגריים. את התרגילים האלה פתרנו די בקלילות. אבל מה נעשה כשהביטוי הלוגי שנצטרך לפתור יהיה ממש מורכב, ויהיו בו הרבה אופרטורים של וגם ושל או, ואולי אפילו גם נוט? איך בכלל נתחיל לחשב את הביטוי הזה?
על כך ועוד בשיעור הבא.